אני אלמוג מאיר ג'אן, יצאתי לפני 4 שבועות מהשבי בעזה. איך שהגעתי, באמת חיבקו אותי כל כך הרבה אנשים, אהבה פשוט אינסופית. כשחזרתי, אז זה כמו יום הולדת חדש בשבילי, זה כמו לידה מחדש, שאני באמת מצפה שכל החטופים בעזה יחוו אותה לידה מחדש כמו שאני. בהזדמנות זאת הייתי גם רוצה ולהגיד שאני משתתף בצערם של משפחת זמורה על נפילת ארנון זמורה, שבאמת היה גיבור ישראל. הייתי רוצה גם להגיד לכל הפצועים, לכל החיילים שנפצעו בקרבות וכל הלוחמים והאריות שנמצאים עכשיו בעזה, אתם מרגשים אותי כל יום ואתם באמת הצבא הכי חזק שיש. אני גאה להיות חלק מכם. חשוב שנגיע לעסקה, שכל האימהות באמת הצליחו לחבק את הילדים שלהם, את הבעלים שלהם, כמו שאני מחבק את אמא שלי עכשיו, כל בוקר. לפגוש את אמא היה מדהים. היא הבן אדם הכי קרוב אליי, והיא גם מבינה אותה, והיא מבינה אותי רק במבט. ולראות אותה היה הכי מרגש שיש. רק בעזה אני חשבתי על זה, שאם אני חוזר בחיים, לא אם, כשאני אחזור בחיים, אז המשמעות של הקעקוע תקבל משמעות אחרת לגמרי במה שתכננתי בהתחלה. כל כך מרגש, כל האנשים שנרתמים לעשייה הזאת בצורה אינסופית, מחזק ברמות ומרגש. לעלות על הבמה ולראות את התמונות שלנו, שישבנו הביתה, אנחנו מחכים לכולם. זה המשאלה והתפילה היומיומית שלי.